ילדים, אז אנחנו מתחילים. אפשר לשיר ביחד, תצטרפו אלינו. בואו, בואו לשיר. גן שלנו מה נחמד, אולנו טוב ועד מאוד. בואו נשיר ונשתעשר, נשחק ונעבוד. השחר עם השמש איש נלך נרוץ לגן נקבל את פני כולנו הוא מוכן ומזומן שלום, שלום לכולם שלום לכל הגן שלנו איזה כיף שהצטרפתם אלינו הבוקר אתם יודעים שבבוקר כשהתעוררתי ופקחתי את העיניים פיוקתי פיוק גדול מי עוד יכול לפייק איתי ביחד? אפשר להכין את היד שלנו. ו... זה ממש מצחיק. אז, אחרי שפייקתי, אני גם קצת התמתחתי. הרמתי להם למעלה. וקדימה, קדימה, קדימה. ולצדתי, מתמתחתי. איזה כיף. איזה כיף שהגיע הבוקר. אתם יודעים שאני רוצה שנגיד גם בוקר טוב לגוף שלנו. קצת נתעורר. ונזוף. מוכנים? אז אני רוצה, דבר ראשון, להגיד בוקר טוב לרגליים שלנו. מי יודע איפה הרגליים? רגליים שלום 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 מוכנים? ובוקר טוב לרגליים בוקר טוב בוקר טוב בוקר טוב לרגליים בוקר טוב איזה אלופים עכשיו נגיד בוקר טוב לרש לרש, לרש, לרש. מי יכול לשים ידיים על הראש? אחת, שתיים, שלוש. ידיים על הראש. שלום. בוקר טוב לראש. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב לראש, בוקר טוב. ולמה עוד נגיד בוקר טוב? אני רוצה שנגיד בוקר טוב. לשתי ידיים. אני רוצה שתכינו את הידיים שלכם, אפשר לנער אותם, אפשר לגלגל אותם, ונגיד להם בוקר טוב. בוקר טוב לידיים, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לידיים, בוקר טוב. למה אתם רוצים להגיד בוקר טוב? כל ילד בבית יכול להגיד בוקר טוב לאיבר אחר בגוף שלנו. אפשר גם להגיד בוקר טוב לבטן. בטן. בוקר טוב. מוכנים? בוקר טוב לבטן. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב לבטן. בוקר טוב. ואולי גם אני אגיד בוקר טוב לכתפיים. יש לי שתי כתפיים, חמודת חמודת. בוקר טוב לכתפיים, ונסובב, נסובב. בוקר טוב לכתפיים, נסובב. בוקר טוב לכל הגוף שלנו. אז חברים, אתם יודעים איזה יום היום? היום אני אגלה לכם יום רביעי והיום יום רביעי יום רביעי היום יום רביעי מה עושים היום אז חברים אני אספר לכם שהיום ביום רביעי יהיה לנו מפגש של ספר מאוד מאוד מעניין אתם מוזמנים לבוא ולראות אחרי המפגש של הספר
תהיה לנו פעילות בתנועה עם הפיזיותרפיסטיות שלנו. אתם תבואו ותזוזו ויהיה כיף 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 ומצוין. אז אני מחכה לראות את כולם ונסיים. שלום ילדים, שלום, נגמור בשיר מזמור. שלום, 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 להתראות ודי.